ושאלו אותי, אתה הולך למנות סגן ראש עיר ערבי? הנה אני אומר לכם כאן ועכשיו, אני בהחלט רוצה למנות סגן ראש עיר ערבי כחלק מניהול העיר, ואני חושב שהגיע הזמן שזה יקרה. בנו פה שכונות למגזר הערבי, לא היה שום תכנון, זה אפילו לא היה טלאי על טלאי. כבישים למרכז העיר, ליצור פה תשתיות. תראה, אני מסתכל על כביש כצנלסון. הרי זה פשע שאנשים צריכים ללכת למצואה. עד היום לא אמרתי את זה בכל רב. אני אגיד את זה היום בכל רב. אני חושב שזה היה במתכוון. אבל זה היה במתכוון כי רצו לתת לבנות שם בצורה שקטה בלי רעש. ואני יודע על מה אני מדבר. וזה היה במתכוון, כי זה פשע, שנתיים וחצי לסגור כביש. ואני גם רוצה להגיד פה לכל הערבים, אבא שלי כשהייתי קטן היה אומר לי תמיד, יורם, הערבי תעשה לו הכל, אל תפגע לו בכבוד שלו, אל תפגע בכבוד של הערבי. אני אגיד לך משהו, פתחו את רחוב כצנלסון, נכון? איזה קטע סגרו אותו? הקטע של בית העלמין הערבי. ואני אומר לך, זה הכבוד שלכם. ואלה שאחראים שם, שאומרים לי, אתמול הוא היה בפרדס שניר באיזה חוג בית. אני אגיד לכם משהו, ואני אגיד אומר את זה מפה, לכל הערבים, בלי יוצא מן הכלל. אני חושב שהערבי שמכניס אותו, פוגע בכבוד שלו. כי הוא פגע בכבוד שלכם. ואני אומר את הדברים האלה כאן על השולחן, בלי פחד. 21 עובדי עירייה נכנסו בשנה האחרונה. כמה ערבים? כמה ערבים נכנסו בשנה האחרונה? אחד, עמר. היחידי. עמר, עמר, כמה גרעין תורני? 19. ואחד אתיופי. אני מודה לך, ואני מקווה שתצליח, ואנחנו תומכים בך.